שוטרים ביקשו ממך לעצור בצד הדרך, ברחת. תוך כדי בריחה עברת ברמזור אדום, סיכנת את עצמך, סיכנת את משתמשי הדרך וסיכנת רכבים אחרים ונמלטת עד שעצרו אותך. היום אנחנו עושים פעילות אכיפה מוגברת ברחבי העיר נהריה לאור תלונות רבות של אזרחים, כל מה שקשור לאיכות חיים, על רעש, רכבים משתוללים, אופנועים משתוללים בתוך העיר, כל מה שקשור לשתיית אלכוהול באזור הטיילת. תנפת את הרכב, כמו שאמרתי לך קודם, אנחנו איתך בקשר עין, שמענו את הרעש החזק שבוקע מהרכב שלך מהאקזוזים, לכן אני מודיע לך באופן רשמי שתקבל דוח איכות הסביבה בגלל הרעש שבקע מהאוטו באזור מגורים.